המשחק הרביעי בין נבחרות ישראל וספרד. הפעם במסגרת בית הגמר של אליפות אירופה. הפעם האחרונה ששתי הנבחרות האלה נפגשו באליפות אירופה היה לפני 10 שנים בנפולי, ואז ניצחו הספרדים בהפרש של 11 נקודות. כדור של הספרדים, יורנטה, סנטיאנה, והכדור החוזר של מנקין אל לייבוביץ'. ממהר אל ברקוביץ', אבל וויין ברבנדר היה שם כדי ליירט. מנקין, והוא עבר את הקו, כך פוסק השופט ערביג'אן. השופט השני הוא ונדר ויליגה מהולנד. סנטיאנה, רוליאן, רפאל רוליאן ביתרון לספרד 2-0. קפלן ללייבוביץ'. סילבר מתרומם, ברקוביץ' מתחת לסל, הכדור היה בפנים ויצא. איזה החטאות, ועכשיו שוב סילבר מתחת לסל, וגם הפעם זה בחוץ. כך גם קרה אתמול מול איטליה, במצבים של 100% הנבחרת שלנו מקטיעה, ועכשיו צעדים חוזר לישראל. חלפה דקה 12 שניות. לייבוביץ', יורנטה שומר אותו אישי, סילבר, כדור פשוט ממאן להיכנס פנימה, והספרדים גם הם אינם מרוכזים דיים. הפתיחה אינה מעודדת. לייבוביץ', סילבר, ברקוביץ', 3 שניות של קפלן או של מנקין. יורנטה, ברקוביץ' הצליח לחטוף את הכדור מברבנדר, והוא משווה ל-2-2. וברבנדר משיב מיד בסל משלו. לייבוביץ', קפלן, לייבוביץ', נקודה טובה של קפלן, הכדור שוב אצל ברקוביץ', ו4 נקודות למיקי ברקוביץ', 4 נקודות לישראל, שוויון 4-4. ברבנדר מחטיא והכדור של ישראל. סילבר ממהר אל קפלן, ו2 נקודות של קפלן. 6-4 לישראל. יורנטה, רוליאן, יצאה יפה אבל החטיא, ואפיפניו על הכדור החוזר, ולייבוביץ' חטף את הכדור. נחסם רחוק על ידי יורנטה, וברבנדר משווה 6-6. אסור להחטיא מתחת לסל. זה מערער את הביטחון העצמי של כל הקבוצה. לייבוביץ', קפלן, כושר צביעה מצוין בטורניר הזה, סטיב קפלן. אפיפניו, סילבר על כדור חוזר, ברקוביץ', וקפלן מתחת לסל קולט את הכדור החוזר ונבלם שלא כחוק על ידי רוליאן, ו3 ניסיונות חופשיים לסטיב קפלן. נבחרות ישראל וספרד מתמודדות זו מול זו בפעם החמישית בחודש. 4 פעמים התמודדו שתי הנבחרות בישראל במסגרת כינוס הפועל ובמסגרות ידידותיות. הן מכירות טוב אחת את השנייה
נבחרת ספרד נוהגת לשחק במהירות רבה, גם נבחרת ישראל נוהגת לשחק מהר ואוהבת לשחק מהר. נקווה למשחק מהיר ומעניין. ארבע נקודות יתרון לישראל, 16 דקות ו12 שניות למחצית. יורנטה, סנטיאנה, ברבנדר. 6 נקודות של וויין ברבנדר וכדור ארוך אל ברקוביץ'. ארוך מדי, וצריך לקחת בחשבון שהחום בטורינו הוא גדול והלחות גבוהה, ומשום כך הכדור יתחלק עוד הרבה פעמים בידי שחקני שתי הקבוצות. ברבנדר בחוץ, סנטיאנה בחוץ, והכדור של סילבר. לייבוביץ' טוב מאוד, וזה בפנים. ברי לייבוביץ' 12-8 לישראל. 15 דקות 33 שניות ועבירה של לייבוביץ' על יורנטה. ברבנדר בפנים. 8 נקודות לוויין ברבנדר. ולייבוביץ' מרגיע קצת את המשחק של ישראל. קפלן חפש את מנקין, אבל טעה, ויורנטה השתלט על הכדור הזה ומהר אל אפיפניו. עבירה של אפיפניו על ויקי ברקוביץ' ואין צד. שתי נקודות יתרון, 15 דקות מן המחצית. לייבוביץ', קפלן, סילבר מתחת לסל. היו צעדים לפי דעתי, אבל אם הם לא שורקים עכשיו ברקוביץ'. 3 שניות. צעדים, פסק השופט. כמות ההחטאות מתחת לסל היא רבה מאוד. אוליאן. והוא טעה מתחת לסל, הכדור בורח מן הידיים, והוא של הספרדים. אפיפניו מספר 15. יורנטה. ברבנדר, חטיפת כדור מצוינת של ברקוביץ'. והכדור של ישראל. שימו לב לעובדה שהידיים המזיעות של השחקנים והכדור הרטוב, והוא מתחלק ובורח כל הזמן. לייבוביץ', קפלן, סילבר, ואוליאן על כדור חוזר. יורנטה ממהר, אפיפניו בצד אחד. יורנטה מנסה לבדו בחוץ, ואין מי שיקלוט מנבחרתנו את הכדור החוזר, ומיקי ברקוביץ' ברגע האחרון מוציא אותו החוצה. יורנטה, אוליאן, שוויון 12. 13 דקות ו50 שניות. סילבר לקפלן. לייבוביץ'. ברקוביץ' חופשי, קצר. והכדור עובר לספרדים. שתי הנבחרות משחקות רע מאוד. סנטיאנה לברבנדר, סנטיאנה מול מנקין, וגם הוא קצר. ברקוביץ', והכדור של ישראל.
סילבר לברקוביץ'. קפלן, וקפלן איבד את הכדור לאפיפניו. יורנטה ממהר. 2 נקודות, והספרדים מובילים 14-12. שנותרו 12 דקות ו50 שניות למחצית. עבירה של יורנטה. פסק זמן של הישראלים. במצב של 14-12 לזכות ספרד, אפשר לומר קודם כל לגבי הוצאת הכדור לאחר ריבאונד. נבחרת ישראל לא מצליחה לצאת להתקפה מתפרצת מן הסיבה הפשוטה שיש לה רק מוביל כדור אחד, וזהו ברי ליבוביץ'. מיקי ברקוביץ', שהוא גם זה שיכול להוביל את הכדור בנוסף לברי, בורח להתקפה בתקווה לקבל את הכדור, לסיים את ההתקפה המתפרצת. היחיד שבא לקבל את הכדור הוא ברי ליבוביץ', ובמידה והוא נסגר על ידי הספרדים, וזה מה שהם עושים, קשה מאוד להוציא את הכדור להתקפה מתפרצת. הקבוצה הספרדית היא קבוצה יחסית נמוכה באליפות הזאת, והיתרון הגובה של הספרדים הוא כמעט לא בא לידי ביטוי במשחק הזה, ואני מקווה שישראל תצליח לצאת לכמה התקפות מתפרצות ולאזן את התוצאה. סילבר מתחת לסל במסירה מצוינת של קפלן, משווה 14-14. ברבנדר, ועבירה של מיקי ברקוביץ'. לישראל 4 עבירות קבוצתיות, לספרדים רק 1. כדור מן הצד לספרדים. אפיפניו ליורנטה. וחטיפת כדור טובה מאוד של סילבר אל ליבוביץ'. מוכרח היה לנסות לבדו, הוא קלה וזכאי. לא, עבירה של רוליאן על ברקוביץ', והסל של ליבוביץ' נחשב. רוליאן לוחצים את הגבוהים של הספרדים רחוק מן הסל. את העבודה הזאת עושה סילבר ומנקין, ועכשיו אפיפניו השתחרר וקלה. שוויון 16. קפלן, מנקין, ברקוביץ' בפנים. 6 נקודות למיקי ברקוביץ'. ורוליאן ממצב פשוט החטיא קפלן על כדור, חוזר ליבוביץ' וצריך למהר. טוב מאוד לסילבר, וסילבר משלים התקפה מתפרצת, ועכשיו כשסילבר בהתקפה מתפרצת זה מוכיח שהנבחרת שלנו בכושר גופני בינתיים טוב מאוד. סנטיאנה, עבירה של סילבר. כדור מן הצד לספרדים. ברבנדר, ברקוביץ' צריך להיזהר. ברבנדר החטיא, מנקין על הכדור החוזר, ולייבוביץ' ירכז. הוכיח את עצמו. לעלות לדרגת הניהול שיש לברי ליבוביץ' כשהכדור בידיו. ברקוביץ' וסילבר פנוי בעמדה טובה, אבל זה בחוץ. רוליאן, יורנטה ממהר אל ברבנדר, והכדור של הספרדים. יורנטה, סנטיאנה, וזה בפנים. ליבוביץ',
טוב מאוד למנקין, מנקין ביד שמאל, החטיא, סנטיאנה על הכדור החוזר, ברבנדר לבדו בהתקפה מתפרצת, עכשיו אפיפניו, והספרדים משווים ל-20-20. עשר דקות ו10 שניות למחצית. קפלן. עכשיו הם שולטים היטב בכדורים החוזרים ויוצאים להתקפות מתפרצות, ולסילבר אין למי למצוא. 2 נקודות יתרון לספרד, 22-20, 9 דקות 49 שניות למחצית. קפלן. לייבוביץ'. סילבר ניסה לחתום לו, ולייבוביץ' מצוין. שוויון 22, יורנטה ממהר. 2 נקודות של סנטיאנה. ברקוביץ' איבד את הכדור. ברבנדר מעמדה טובה. אין סל. צעדים של ברבנדר, וחוזז ייכנס עכשיו בנבחרת הישראלית במקום קפלן, הרואסי במקום ברקוביץ'. 2 חילופים. הרואסי עדיין על הספסל, הוא ממתין. כן, הרואסי וחוזז במקום סטיב קפלן ומיקי ברקוביץ', שנסגר יוצא מן הכלל על ידי ברבנדר. יורנטה ישמור עכשיו על הרואסי וברבנדר על לייבוביץ'. חוזז מתחת לסל, אבל הכדור עובר לספרדים. החטאה של סנטיאנה, 2 נקודות יתרון לספרדים. הרואסי עם הכדור, חוזז בפינה. סילבר. בחוץ מנקין על הכדור החוזר. חזק מאוד ובפנים. בשוויון 24, 2 נקודות הראשונות של מנקין במשחק. רלף קליין מרבה בהחלפת שחקנים, זאת הדרך היחידה להתמודד עם הקצב המהיר שמכתיבים הספרדים. ועכשיו נכנס בנבחרת הספרדית מספר 13 דלה קרוז, שלא שיחק עם ספרד בארץ בחודש שעבר. ברבנדר, יד רכה, 12 נקודות לברבנדר. הרואסי, סילבר, וצעדים, לא, 3 שניות. 3 שניות. בוליאן. בחוץ, כדור של ישראל, של מנקין, להרואסי. חוזז. סילבר. הרואסי. סילבר מחטיא ורוליאן על הכדור החוזר. ספרדים משחקים מהר מאוד. עכשיו הבירה של ברי לייבוביץ' על ברבנדר, 7 דקות, 33 שניות. ופסק זמן של הנבחרת הספרדית. היו ציפיות גדולות מאוד מהמשחק הזה בין ישראל וספרד. אסור לשכוח שאלה 2 הקבוצות. ירושלים, תנו לרדיו מיד את המספר שלנו, שגדעון עוד ישדר על הקו טלפון שלנו, 696-7191. מה המספר אצלכם? לא, המספר טלפון בתל אביב. בתל אביב, טוב, תנו לרדיו מהר שיתקשרו, גדעון יתאר על הטלפון שלי, אבל מהר.
איזה סאונד שלי? אוקיי, אמרתי להם, ואני חוזר לתאר את המשחק. סילבר חוזז קצר מדי, והכדור של הספרדים כשיש להם כבר 4 נקודות יתרון, וכדור 7 דקות ו-16 שניות למחצית. יורנטה, אוליאן, אפיפניו חופשי, והשמירה שלנו ממש רעה בדקות הללו. הרואסי, ברקוביץ', ינאי, הרואסי, חוזז, ברקוביץ', בחוץ ינאי מתחת לסל, מחטיא, והספרדים על הכדור החוזר מהר, אבל סילבר מיירט אותו, ולאט לאט הוא מבקש מרכז שיקח את ניהול המשחק לידיים שלו, וזה הרואסי. כדור נחטף, ויורנטה מעלה את ספרד ליתרון של 8 נקודות, 6 דקות ו-11 שניות למחצית. חוזז, ינאי, איזה רשלנות, הכדור יכול היה להיות בפנים גם. עבירה של ינאי תוך כדי הפריצה. וקוסטה מחליף את יורנטה, מוסקוביץ' החליף את הרואסי. אפיפניו וברבנדר, אבל הכדור נחטף והכדור ברח גם מידיו של אפיפניו. ידו של מוסקוביץ' חבושה. חוזז, סילבר, ברקוביץ' מתרומם בפנים. הגיע הזמן, מיקי ברקוביץ'. קוסטה, אוליאן, דלה קרוז, אוליאן, החטיא, מוסקוביץ' על כדור חוזר לברקוביץ' מול קוסטה, טוב מאוד לסילבר, אבל צעדים של סילבר. כמה זה מרגיז. ועכשיו הספרדים שוב איבדו את הכדור, עובדים קשה מאוד בהגנה כדי להשיג את הכדור, וכשבאה התקפה מתפרצת. ועכשיו סילבר, ברקוביץ' מתחת הסל טוב מאוד, והיתרון הספרדי תומק ל4 נקודות, 10 נקודות של מיקי ברקוביץ'. קוסטה, וטוב מאוד סילבר יירט את הכדור הזה. עכשיו מוסקוביץ', ינאי, 3 שניות והכדור חוזר לספרדים. למה הרדיו לא מטלפן לגדעונות?
אפיפניו. בחוץ בעבירה של ינאי על ברבנדר. הזכאי שתי זריקות עונשין. אחרת משחקת רע מאוד, מפוזר מאוד. ברבנדר. Il primo fallo di Brabender. Due su tre per Bertolini. Personale del numero 9 Bertolini, sfondamento, secondo fallo. Sfondamento del numero 4 con la Lega, secondo fallo. Parità. Cambio Spagna. Con il numero 7 che la marca Dai richiesta da Israele.
2 tiri. Canestro valido nel numero di Giulia, personale del numero 4, Menghino di Olivero Giuliano. Personale numero 5, Schwarz. Termina il primo tempo, Spagna 42, Israele 42. ערב טוב לכם, 42 לספרד. 4 המחצית השנייה, ישראל תפתח עם מוסקוביץ', שוורץ, קפלן, מיקי ברקוביץ' ולו סילבר. הספרדים, ווליאן קפץ לכדור הפתיחה והאווירה של מיקי ברקוביץ'. עבירה של מיקי ברקוביץ' כבר בשנייה הראשונה, אז זאת העבירה השלישית שלו. חוזה מרגל בנבחרת הספרדית למספר 5 קוסטה. ווליאן. ו2 נקודות לספרדים של מרגל. 3 נקודות יתרון לספרד. ברקוביץ', מוסקוביץ' מנסה מרחוק בחוץ ואין מי שיקלוט כדורים חוזרים. אין שחקנים גבוהים כרגע על המגרש שלנו פרט לסילבר. מרגל, סנטיאנה, ווליאן והכדור של הספרדים מן הצד. רבנדר, מרגל, ווליאן, סנטיאנה, בשקט רב. ההגנה שלנו מאוד מאוד ומשום כך הספרדים עלו כבר ליתרון של 5 נקודות. מוסקוביץ', קפלן, שוורץ, מוסקוביץ', קפלן מתרומם בחוץ וסילבר. מוסקוביץ',
סילבר, ברקוביץ' בחוץ. מוסקוביץ' השתלט על כדור חוזר, ועכשיו 2 נקודות של אביגדור מוסקוביץ', 2 הנקודות הראשונות במשחק. מוסקוביץ'. יורנטה. אנחנו רואים את ההילוך החוזר והסל של מוסקוביץ', ומן העבר השני בינתיים הכדור של ישראל. (46-43) לישראל. ברקוביץ' פנימה, ושוורץ מדייק. 4 נקודות של שוקי שוורץ. נקודה יתרון לספרדים, 17 דקות ו50 שניות לסיום המשחק. יורנטה, מרגל, עבירה של קפלן על רוליאן. עבירה ראשונה של קפלן. כדור אל ברבנדר, שוורץ הציל. ברקוביץ' מול סנטיאנה, ברקוביץ' מתחת לסל והוא החטיא. ממש מתחת לסל, וגם סילבר ספג עבירה. זאת הפעם השלישית במשחק הזה שמיקי ברקוביץ' מחטיא מתחת לסל במצב שבהחלט איננו רגילים לראות אותו מחטיא. יורנטה, סנטיאנה, ובשקט רב הוא ניצל את הרפיון, ו8 נקודות לסנטיאנה. טוב מאוד לסילבר, ועבירה של מרגל על סילבר. סילבר קלה רק 4 נקודות. והיתרון הספרדי, 17 דקות ו17 שניות לסיום, הוא 2 נקודות. ועכשיו רק נקודה אחת. יורנטה. ברבנדר, סנטיאנה, יורנטה. וקצר מדי, שוורץ השתלט על הכדור הזה למוסקוביץ'. קפלן מתרומם, יש! סטיב קפלן. יתרון של נקודה לישראל, ומוסקוביץ' כמעט. 16 דקות, 43 שניות. ברבנדר, סנטיאנה, מרגל בפנים. חוזה מרגל מחובנטות בדלונה. מיקי ברקוביץ'. מוסקוביץ', קפלן מרגיש שהיד צריכה לזרוק לסל, אבל הוא החטיא, ועכשיו יורנטה ממהר. ושוורץ השתלט על הכדור שיורנטה החטיא. עכשיו מוסקוביץ'. סילבר. קשה לפצח את ההגנה הספרדית. מוסקוביץ' מ6 מטרים מחזיר אותנו ליתרון של נקודה. ברבנדר, רוליאן, והכדור בחוץ ושוב בחוץ, ומשתלט עליו ברבנדר, והספרדים יפתחו התקפה נוספת. ברבנדר מן הצד, סנטיאנה פנוי חופשי, אף אחד לא מפריע לו, וזאת התוצאה. 15 דקות ו17 שניות. סילבר נחסם, והכדור עובר לספרדים.
לפי החלטתו של השופט ערביג'אן. נקודה יתרון לספרד, 15 דקות ו9 שניות. ונכנס עכשיו איטוריאגה, מספר 14, אחד השחקנים המסוכנים ביותר של ספרד. ברבנדר, מרחוק בפנים. שוורץ, טוב מאוד לסילבר, בעבירה של מרגל. נבחרת ספרד עברה בדקות האחרונות לשמירה אזורית. השמירה הזאת לא הוכיחה את עצמה. למזלנו, שחקני נבחרת ישראל קולעים טוב מבחוץ, אבל חייבים לנסות להכניס את הכדור פנימה, כפי שעכשיו מסר שוקי ללוסילבר, ואז ההגנה הספרדית תתבחר. 6 נקודות של סילבר עד עכשיו. עוד 2 ניסיונות כדי להשיג 2 נקודות. והיתרון הספרדי הוא בין 2 נקודות כרגע, 14 דקות, 49 שניות לסיום. לוסילבר. ספרדים על הכדור החוזר. איטוריאגה, מרגל. ווליאן. ברבנדר. בחוץ קפלן על כדור חוזר, ממהר אל מוסקוביץ'. סילבר, מוסקוביץ'. ברקוביץ' כמעט ואינו מורגש בהתקפה. ושוורץ מתרומם עכשיו במסירה לא טובה, ורק ברקוביץ' יכול ליירט כדור ולטעות שוב, אבל שוורץ הגיע והוא ממהר. קפלן מתרומם בחוץ. ומוסקוביץ' ניסה, הצליח הכדור של ברקוביץ', מנסה לסילבר מתחת לסל, בחוץ! קשה להסביר את זה. איבוד הסירות בכלל בשתי הקבוצות גרם למשחק של פינג-פונג, הכדור עבר מספר פעמים, למזלנו הוא יסתיים ב3 שניות משאיר לסילבר. אבל אנחנו חייבים להמשיך ולנסות במשחק מהיר, כאשר מדי פעם אנחנו משנים את הקצב, ואז נוכל להפתיע את הקבוצה הספרדית. 54-53, 13 דקות 57 שניות לסיום. היתרון של הספרדים. ועכשיו שוויון כשישראל לוחצת. ברבנדר מול שוורץ, מול סילבר, הוא לא מחטיא. 22 נקודות של וויין ברבנדר. אבל כבר 10 שנים הוא עושה לנו צרות, גם במדי ריאל מדריד וגם במדי נבחרת ספרד. סילבר, קצר, ואין מה לעשות, הכדור יוצא החוצה. 2 נקודות יתרון לספרדים. מרגל והכדור של ישראל. פסק זמן של נבחרת ישראל, לא החלפת שחקנים. כשינאי חוזר למגרש במקום שוורץ. במקום סילבר, סליחה. ינאי לא הוכיח יכולת טובה ביומיים האחרונים. והוויקטור מוסקוביץ' מפצח את האזורית הספרדית וחוטף עכשיו כדור. שוורץ לברקוביץ' למוסקוביץ'. ברקוביץ' חושש לפרוץ פנימה. קפלן, מוסקוביץ', ברקוביץ' וקפלן בפנים. 2 נקודות יתרון לישראל. יש לנבחרת הזאת דקות שבהם היא מוציאה אותך מן הכלים, ו2 דקות אחר כך הם משחקים כל כך יפה. ווליאן בחוץ, קפלן על כדור חוזר, מוסקוביץ' עם יד חבושה, אבל הוא עושה עבודה טובה מאוד. ינאי מחפשים פנימה, ושוב מוסקוביץ' החטיא
סנטיאנה על כדור חוזר. מרגל. ושוב אביגדור מוסקוביץ' ושוקי שוורץ, שיתוף פעולה שלא מאפשר לספרדים לברוח. וינאי מן הפינה בחוץ. חוץ כדור או חטיפת כדור של אביגדור מוסקוביץ'. עבודה מצוינת. ברקוביץ' בפנים. 60-56. ברבנדר מן הצד השני, אבל לפני כן הייתה עבירה של מוסקוביץ'. פסק זמן של הספרדים, 18 נקודות של מיקי ברקוביץ', 2 זריקות עונשין לספרדים בתום פסק הזמן. עשינו קודם עוול קטן לקבוצה הספרדית. אמנם ישראל היא אטרקציה של האליפות, היא ניצחה את יוגוסלביה, אבל גם ספרד גברה על ברית המועצות בבית המוקדם. ויש ציפיות גבוהות מאוד מהמשחק הזה, מכיוון שכאן למעשה מתמודדות 2 קוטלות הענקים של הטורניר, אלה שהכניסו טעם באליפות. נבחרת ישראל בדקות האחרונות הצליחה לפתח משחק מהיר יוצא מן הכלל, בעיקר יכולת יוצאת מן הכלל של אביגדור מוסקוביץ' שמשתף פעולה עם שוקי שוורץ ומיקי ברקוביץ'. אם המשחק המהיר הזה יימשך והספרדים יעבדו כדורים, אני חושב שאפשר ליצור פער שבסופו של דבר יבטיח ניצחון. 11 דקות, 45 שניות לתקוות. ומרגל חופשי, פנוי ומדייק כדי להחזיר את ספרד לתמונה. ספרד חזרה לשמירה אישית. ינאי בפנים ועבירה כדי להעניק לינאי זריקה חופשית מקו העונשין. כמה חשוב שפה אז ינאי מתעורר בדקות הללו. הכתיב על הכדור החוזר סנטיאנה איטוריאגה עכשיו. מרגל. סנטיאנה. ברבנדר. מחטיא והכדור יהיה של הספרדים. כדור מן הצד לספרד. 11 דקות ו11 שניות לסיום המשחק. מרגל מרחוק בפנים. 8 נקודות של מרגל, כולן באין מפריע. ועכשיו הספרדים לוחצים. עבירה של ברבנדר על קפלן, עבירה שלישית של ויין ברבנדר. לנבחרת הספרדית 5 עבירות קבוצתיות, לישראל 4 עבירות קבוצתיות. קפלן. בחוץ ברבנדר על כדור חוזר. איטוריאגה, ברבנדר ועבירה של שוורץ תוך כדי ניסיון חסימה. הידיים המאומנות של ויין ברבנדר בידן להשוות ל-62-62 כשנותרו 10 דקות 39 שניות לסיום. עוד ניסיון קליעה אחד לוויין ברבנדר. והוא מדייק בו ברקוביץ'. בפנים! מצוין! מיקי ברקוביץ' 20 נקודות. ועבירה של הספרדי. עבירה של איטוריאגה על מוסקוביץ' והכדור של ישראל. זה השופט ערביג'אן. מוסקוביץ', שוורץ. טוב מאוד לברקוביץ' מתחת לסל. ועבירה של ברבנדר. או של איטוריאגה.
עבירה של איטוריאגה, עבירה שלישית לאיטוריאגה. מיקי ברקוביץ' על קו העונשין. 2 נקודות יתרון לישראל. מתוח מאוד. ושוורץ על כדור חוזר והוא משלים 3 נקודות מהצפה אחת, 67-62. 5 נקודות יתרון לישראל, 10 דקות ו9 שניות. ברקוביץ' חטף והסל נחשב, עוד 2 נקודות למיקי ברקוביץ', 23 נקודות. 69-62. התוצאה עדיין לא התחלפה, עכשיו התחלפה על לוח התוצאות. 69-62. התוקפנות בהגנה מבלבלת את הספרדים. יורנטה, ברבנדר. עבירה של ינאי, לא, של מוסקוביץ'. שניהם מרימים ידיים, אבל העבירה היא של מוסקוביץ'. עבירה שנייה שלו. היו לנו 7 נקודות יתרון. והוא מחטיא. שוורץ על כדור חוזר. עבודה טובה מאוד עושה שוקי שוורץ בהגנה. ינאי מתרומם בחוץ, והכדור החוזר של עבירה של מוסקוביץ'. חבל. עבירה שלישית לאביגדור מוסקוביץ'. 9 דקות, 38 שניות לסיום המשחק. יורנטה, סנטיאנה. מרגל לברבנדר. יורנטה. מרגל. ברבנדר בחוץ, קפלן על כדור חוזר. לא למהר יותר מדי, וכך אמנם עושה מיקי ברקוביץ'. ינאי. ברקוביץ' מתרומם מן הפינה, והכדור של ינאי, הוא מחזיר אותו לאביגדור מוסקוביץ'. 9 דקות לסיום. ינאי מתרומם בפנים. 71-64. ינאי השלים 1200 נקודות במדי נבחרת ישראל. 1200 נקודות עם הסל הזה. 1400 נקודות, סליחה, ומן העבר השני זהו אפיפניו המצמק לספרדים. 1400 נקודות לבועז ינאי. ועכשיו אביגדור מוסקוביץ' בחוץ, והכדור של הספרדים. יורנטה. סנטיאנה בפנים. בבת אחת, בשתי התקפות, הספרדים סיפקו 68-71. 8 דקות ו7 שניות. אתם בבית, אנחנו והשחקנים נזדקק להרבה עצבים עד שהמשחק הזה ייגמר. יורנטה, וקל להם לתקוף עכשיו, והם החטיאו, ומוסקוביץ', עבירה של אפיפניו. מוסקוביץ' חטף יוצא מן הכלל, 6 כדורים הוא כבר חטף במחצית הזאת, והוא לבטח אחד הגורמים של המפנה הישראלי. אבל זה עוד לא נגמר. יש עוד 7 דקות ו40 שניות. ינאי. ברקוביץ'. ינאי. קפלן. עבירה. שריקה. העבירה היא של אפיפניו. עבירה שלישית של אפיפניו. ברי ליבוביץ' חזר למגרש במקום מוסקוביץ' שהתעייף. קפלן מתרומם בחוץ. שוורץ בחוץ. ברקוביץ' בצעדים של מיקי ברקוביץ'.
מנסה להסביר משהו לשופט, אבל זה לא יעזור. ברבנדר חופשי, כבר לא, יורנטה. ברבנדר. הכדור חזר אליו. ברקוביץ' מנסה, אבל הכדור אצל מרגל. סנטיאנה בחוץ, ברבנדר קולט את הכדור. וצעדים של ריין ברבנדר מצילים את הסל הישראלי עכשיו. מיקי ברקוביץ' יוצא מן המשחק. לו סילבר חוזר. יש עוד 6 דקות, 54 שניות. לא, זהו שוורץ יוצא. מיקי יצא רק לשתות מים. שוורץ יצא, סילבר נכנס. וישראל עכשיו עם לייבוביץ', ברקוביץ', ינאי, קפלן ולו סילבר. הספרדים עם יורנטה, אפיפניו, מרגל, איטוריאגה וסנטיאנה. כדור אל סילבר מתחת לסל, בפנים! 11 נקודות של סילבר ו5 נקודות יתרון לישראל. 6 דקות, 32 שניות לסיום. יורנטה. אנסה. ואפיפניו מתחת לסל וגם עבירה של סטיב קפלן. זה היה תרגיל שאני חושש שיעלה לנו ב3 נקודות. עבירה שנייה של סטיב קפלן. 73-70 אפיפניו על קו העונשין. והכדור של ישראל הוא החטיא. ברי לייבוביץ', קפלן, סילבר. ברקוביץ' נשמר צמוד מאוד על ידי אפיפניו, עכשיו הוא מתחת לסל, עבירה נגד ברקוביץ'. הפריצות האלה מכריחות את הספרדים לעבור עבירות על מיקי ברקוביץ', וזה חשוב. מיקי ברקוביץ' ביכולת יוצאת מן הכלל בטורניר הזה, אבל חשוב שהנקודות יתחלקנה בין יותר שחקנים. לכן אני שמח שסילבר, ינאי, ברי וסטיב קפלן מוסיפים נקודות משלהם ומורידים מהמסע ממיקי. הנשמר חזק מאוד על ידי כל שחקן בנבחרת הספרדית היכול להגיע לזריזות ולמהירות המיידית שיש לברקוביץ'. 4 נקודות יתרון לישראל. 6 דקות ושנייה אחת. כדור של הספרדים. ואילו יכלו בחוגי השעון לרוץ עכשיו. מרגל, יורנטה, מרגל. אנסה לסנטיאנה. 18 נקודות של סנטיאנה. לואיס מיגל סנטיאנה. כדור אל קפלן. ועבירה של מיקי ברקוביץ'. פסק זמן של ישראל. 5 דקות, 29 שניות לסיום המשחק. עבירה רביעית למיקי ברקוביץ'. עבירה רביעית למיקי ברקוביץ', רע מאוד לנבחרת ישראל, אבל כפי שציינתי קודם, חייבים לחלק את המעמסה בין יותר שחקנים. יותר שחקנים צריכים לזרוק לסל, הכדור לא נע מספיק בהתקפה, המשחק בהתקפה נגד השמירה האישית הספרדית הוא סטטי מאוד, ואם לא נניע יותר מהר את הכדור וננוע יותר מהר, יהיה קשה מאוד לקלוע, ואז נהיה חייבים לצאת להתקפות מתפרצות, ורק בצורה כזאת להשיג סלים ואולי להגדיל את הפער כדי שיהיה לנו על מה לשחק בסיום. חשוב לציין שישראל עדיין שומרת אזורית 2-1-2 בלי לשנות דבר, ואני חושש שאם לא יבוא איזה שינוי שיביא למפנה אחד במשחק, המשחק אם ילכסה לכאן או סע לשם יהיה קשה מאוד בסיום. 3 נקודות יתרון לישראל. כדור של הספרדים. אנסה מספר 9. ישראל בהגנה תוקפנית מאוד. יורנטה בהגנה תוקפנית
מניבה עבירות, עכשיו של ברי לייבוביץ'. בכל קבוצה 10 עבירות, ויורנטה יהיה זכאי לשתי זריקות עונשין. בדיקה במזכירות, אם זאת העבירה העשירית או ה-11, על הלוח מופיע 11, ואומנם יורנטה זכאי לשתי זריקות. 5 דקות ו9 שניות לסיום המשחק. יורנטה החטיא את הזריקה הראשונה. שלוש נקודות בסך הכל ליואכים יורנטה. ברי לייבוביץ', ברקוביץ', קפלן, שתי זריקות עונשין של קפלן, כי גם לספרדים 11 עבירות. זו הייתה העבירה הרביעית של אפיפניו. במשחק עצבני, מתוח, רב עבירות ורב תהפוכות. אחריות כבדה על סטיב קפלן עכשיו. עוד ניסיון אחד, מכיוון שהשחקנים הספרדים פרצו לתחום העונשין לפני הזריקה. כ4,000 צופים באצטדיון כאן, וקפלן מדייק סוף סוף. 12 נקודות שלו ו3 נקודות יתרון לישראל. אנסה, והעבירה היא של לייבוביץ', ואנסה זכאי לשתי זריקות עונשין. כל עבירה תגרור עכשיו שתי זריקות עונשין. פדרו סזר אנסה מברצלונה, בן 22, מחטיא את הזריקה הראשונה. שתי נקודות יתרון לישראל. 4 דקות, 45 שניות לסיום המשחק מול ספרד. לייבוביץ', סילבר מתרומם בפנים. לו סילבר. 13 נקודות של סילבר במשחק הזה. יורנטה, אפיפניו מחטיא על הכדור החוזר. ינאי, מצוין. ועכשיו ברי לייבוביץ' לוקח את הכדור ואת העניינים בידיים. סילבר, ברקוביץ', לייבוביץ', סילבר, לא טוב, והכדור של הספרדים. ברבנדר, יורנטה. ספרדים חוששים מאוד, כי כל החטאה עלולה לעלות ביוקר. עכשיו עבירה של אנסה, ומיקי ברקוביץ' ינסה מקו העונשין. 78-74. אין זריקות, מכיוון שהוא פגע בברקוביץ' לפני שהוא זרק לסל. ספרדים לוחצים. עכשיו קפלן, סילבר מתרומם בחוץ. קפלן על הכדור החוזר, מוציא החוצה. משחקים לאט ובטוח. 3 דקות ו30 שניות. ברי לייבוביץ', הכדור ברח ממנו וחבל. ועכשיו סילבר וינאי הציל. סילבר וינאי הצילו התקפה מתפרצת, ולייבוביץ' לא במקום כדי לנהל ולרכז את המשחק. צריך לעבור את החצי. ינאי מתרומם לברקוביץ', בפנים.
יופי מיקי, יופי ינאי, 80-74, 3 דקות ו5 שניות לסיום המשחק. סנטיאנה, אנסה, והיד של סטיב קפלן מצוין. ברקוביץ' בפנים בנקודות הנכונות הוא יודע להתעלות, ואנחנו 8 נקודות מעל ספרד. ברבנדר וצעדים של ישראל. הספסל הישראלי מן העבר השני כבר קם על רגליו. 2 דקות ו40 שניות לסיום המשחק. ברי ליבוביץ' לא מוסרים כזה כדור, אבל הוא הגיע אל סילבר וינאי וקפלן. ליבוביץ' צריך לאיים על הסל. מיקי ברקוביץ' מנסה, הוא פנוי, חופשי, הוא מדייק. 31 נקודות למיקי ברקוביץ'. ללא ספק אחד מכוכבי האליפות הזאת. וסנטיאנה מנסה בכוח, הוא מדייק עכשיו. 76 לספרדים, 84 לישראל. 2 דקות ו6 שניות. והכדור אל ליבוביץ'. כדור אל סילבר. יש זמן ולא לאבד את הכדור, כי התקפה מתפרצת אחת של הספרדים והמצב לא כל כך טוב. ינאי עכשיו מתרומם בפנים. 86-76, 10 נקודות בדקה 46 מן הסיום. יורנטה ושריקה ועבירה נגד יורנטה, נגד השחקן התוקף. ודיאס מיגל, המאמן הספרדי, עכשיו מקבל את האפשרות להחזיר למגרש את רפאל רוליאן. איזו טעות להחזיק את רוליאן על הספסל כל כך הרבה זמן, אבל מה אנחנו שנדאג לספרדים שידאגו לעצמם. כדור של ישראל מן הצד, דקה 38 לסיום המשחק. אנחנו עתידים לראות את הניצחון הראשון של ישראל בבית הגמר. אם לא יקרו טעויות כאלה, וסילבר בתבונה משאיר לאפיפניו לזרוק. דקה ו30. כדור אל ברקוביץ'. ינאי מתחת לסל, מחטיא. יש זמן, לא צריך למהר כל כך. כדור אל יורנטה, אל ברבנדר, והוא לא מחטיא. וויין ברבנדר 26 נקודות, 6 נקודות יתרון לישראל. הניצחון עוד לא בטוח. Timeout richiesto da Israele. 53 secondi, il tecnico appena segnato in favore di Israele. Rimessa da Israele.
si prende come rimessa per Israele che riduce 2 mm. ובכן, זוהי התוצאה, 88-84 לזכות ישראל, ניצחון ראשון של ישראל על ספרד בהיסטוריה, וניצחון חשוב מאוד באליפות אירופה בכדורסל, ניצחון אשר יעניק לישראל בוודאי מקום טוב יותר בדירוג הסופי בין הנבחרות 1 עד 6.